תרופות. קודם כל קצת לדייק את השאלה של גאיה, מה סוגי היצירות? כן, אותי מעניין יותר יצירות גוף מוניציפלי, אבל אוספים של פיצולים זה ברור לי. אוספים אחרים כמו אוספי תיקים, זה באמת מה שמעניין, בנוסף שמדובר גם על החומר המדיני עירוני וגם על כל החומר שבעצם נוצר מפניות התושבים, אזרחים, זה יכול להיות מסמכים פרטיים, והם כולם באותו ציק. מה שאני רציתי לשאול, אנחנו מסתמשים במושג נחלת כלל, שלי למשל לא ברור ולא יכולתי לדבר אותו בעבור הלשכה המשפטית שלי. האם זה משהו שלא חלים עליו זכויות יוצרים, האם זה משהו נפרד, האם זה בכלל מושג משפטי שמופיע בחוק כמו זכויות יוצרים, הגנת פרטיות וכאלה, או זה משהו רעיוני מוסרי. ואז בעצם כך, איך אנחנו מתייחסים לזה? בהמשך לזה, אתה אמרת שלסימן קופרט אין בעצם שום תקינות משפטית. ואחר כך הצגת סימן נוסף, וכן הסברת שהסימן הזה של מייקס, זה כן מראה על כך שאין זכויות יוצרים. אז זה קצת נוגד לי את ה... או שיש ביטוי משפטי לזה או שאין. ועוד שאלה, דיברנו כל הזמן על זכויות יוצרים, בחומרים האלה מתברר יותר ויותר, יש גם עוד מלכודת אחד של הגנת הפרטיות. קלוז-אפים, וגם החוק כותב דבר אחד, אנחנו כולנו עובדים על הפרשנויות, ופה יש רגע של קלוז-אפ, לא קלוז-אפ, ילדים, לא ילדים, ולדעתי זה עוד יותר מלכודת, כי לזכויות יוצרים לא תמיד, יש לנו הרבה יצירות יתומות ולא ידועות, אבל גם כשפתרנו את העניין, בסופו של דבר אנחנו יכולים לחשוף משהו, בפגיעה, ואז באמת זה מצליח הרבה יותר לעבור אחד אחד במשאבים, ועל זה בגלל לא מדברים ולדעת את זה, זה מלכודת הרבה יותר גדולה.